ויברך אתכם כאשר מנחם לכם יהי רצון ונאמר אמן. וכל האורחים החשובים שהגיעו אלינו כאן מקרוב ומרחוק להשתתף כאן איתנו בשמחת הכנסת ספר תורה לעילוי נשמתו ולכבודו של אבינו ראש משפחתנו, אדם יקר ואהוב, איש של מידות, חן וענווה, רבי אליהו אלפסי, זכר צדיק לברכה. זה היום עשה השם נגילה ונשמחה בו, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה שהגיע אלינו, ברוך השם, לאחר זמן קשה שהיה לנו בעקבות פטירתו של הרב זכר צדיק לברכה. וברוך שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה לעשות את המצווה, לקיים את המצווה הגדולה הזאת של כתיבת ספר תורה, שהיא מצווה אחרונה שבתרי"ג מצוות, ומיד לאחריה לקיים את הכנסת ספר התורה ברוב פאר והדר, כפי שראינו. זה היום עשה השם נגילה ונשמחה בו, ואין לנו אלא לומר השיר והשבח לחי עולמים. זכינו להכניס את ספר התורה לבית הכנסת שערי דוד. בית הכנסת שערי דוד כאן ברמת שלמה, שהרב זכר צדיק לברכה תמיד היה משבח את השערים המצוינים בהלכה, את דקדוק ההלכה שנעשית שם, את התפילה המיוחדת ואת הקהילה המיוחדת, והכל תחת שרביט הנהגתו של רב הקהילה, שעומד בנועם, בחן, במידות, ומנחה את הקהילה בדרך העולה בתל. אני רוצה לכבד את הרב אליהו דיין, רב בית הכנסת שערי דוד, לומר מספר מילים של ברכה. הרב דיין, בבקשה. ברשות הרבנים, ברשות בעל השמחה, בעל המצווה, מוריי ורבותיי, אחרון חביב המשפחה היקרה, משפחת הרב רבי אליהו. קטונו מכל החסדים ומכל האמת שהקדוש ברוך הוא גמל אותנו והביא אותנו עד הלום ב9 השנים האחרונות, שהתחלנו למעשה את הבית כנסת שלנו, את הקהילה שלנו מראש השנה לפני 9 שנים, למעשה בלי קהילה. התחלנו אותה שאנשים באו בלי לדעת לאן הם באים. שמעו שמתחילים להתפלל שם בראש השנה ובאו, ומאז נדבקו למקום. ואני זוכר אחד מהראשונים, זה היה הרב רבי אליהו, שאני זוכר אפילו ביום ראשון של ראש השנה, שאני לא הספקתי להגיע מספיק מוקדם לפתוח את הדלתות של בית הכנסת, הוא כבר חיכה שם, הוא כבר היה, והתביישתי שהוא היה צריך לחכות שנפתח את בית הכנסת. זכינו שהמקום מצא חן בעיניו, כי דבר שמתנהל על פי התורה, אז בדרך כלל הוא מוצא חן בעיני האנשים שהולכים על פי התורה. אני חייב לומר שכמה וכמה פעמים רבי אליהו עליו השלום הראה את חיבתו למקום, דווקא בגלל שהמקום היה מקום של תורה, מקום ששוקק תורה, מקום שהתנהל על פי התורה, וזה בזכות אבות שהקדוש ברוך הוא נתן לנו סייעתא דשמיא שהמקום מתנהל על פי התורה. ואנחנו חייבים להכיר טובה לקדוש ברוך הוא, ואחרי זה להכיר טובה לכל הציבור באי בית הכנסת ובית המדרש, ואחרונים חביבים למשפחה ולבעלי המצווה שהחליטו להכניס את ספר התורה למקדש מעט זה שלנו, של שערי דוד, שאנחנו משתדלים להנחות אותו על פי התורה. אני לא רוצה להאריך כי הזמן קצר והמלאכה מרובה, אבל כמו שהוא אמר, זה היום עשה השם נגילה ונשמחה בו. אנחנו שמחים ביום הזה, ראינו את השמחה של כולם, וזה היה הכל בזכותו של הרב רבי אליהו. כמו שכבר סיפרו והרבים יודעים,
את הגלגול של ספר התורה הזה, איך שהוא הגיע עד הלום. זה מראה על סייעתא דשמיא מיוחדת בבחינת רצון יראיו יעשה ועת שוועתם ישמע ויושיעם. הרב רבי אליהו היה בגדר ירא השם, שהשבעה שלו הייתה מתקבלת בשמיים. אז אפשר לומר עליו רצון יראיו יעשה ועת שוועתם ישמע ויושיעם, שהוא הגיע לרצון שלו כשהוא נהנה מזיו השכינה למעלה. אני אספר איזה משהו שאולי הוא שולי, אבל זה היה הרגשה שלנו. בליל ראש השנה תשס"ז, שידענו שהמצב קריטי, אז זה היה ליל שבת, ואמרנו בדיוק קבלת שבת, ואמרנו 2 פרקי תהילים לרפואתו, בגלל ששמענו שהמצב ממש במצב שרק ישועת השם יכולה לעזור פה כהרף עין. אמרנו בקהילה 2 פרקי תהילים, ואחרי כמה דקות קיבלתי את המסר של ניצחו הירידים את המצוקים ונשבע ארון האלוקים. אבל הציבור לא ידע מזה, כי אין מבשרים בשורות רעות, ובמיוחד לא בראש השנה. אז לא סיפרנו על זה. אבל ראינו זה פלא שבבוקר ראש השנה נכנס איזה ציפור לחלל בית הכנסת והסתובב ופתחנו את החלונות, ואחרי התפילה פתחנו את כל החלונות שאולי יצא, והוא נשאר אחרי צהריים גם למנחה וגם עד הערב. למחרת הוא כבר לא היה. ליבנו אמר לנו שכל כך נפשו הייתה קשורה במקום, כל כך הוא רצה להיות בראש השנה אצלנו בבית הכנסת, שהוא היה בשנים האחרונות בראש השנה אצלנו בבית הכנסת. ביום הכיפורים הוא היה במירון, אבל בראש השנה הוא היה אצלנו והיה כל כך שמח בתפילות, שהרגשנו שהנשמה שלו זה משהו שהוא לא מובן, אבל אולי הנשמה שלו איזה ניצוץ נדבק בציפור הזה ובא להתפלל בראש השנה, ליהנות גם כן ולהשתתף בתפילות, כי עדיין הוא לא נקבר. אז אולי זה היה איזה משהו ממנו. אנחנו מתפללים להשם שכמו שכאן בעולם הזה הוא היה מתפלל על השני ודואג לשני. בדיוק שבוע שעבר סיפר לי איזה אברך אחד שהמצב הכלכלי שלו לא כל כך טוב, שיום שישי אחד פוגש אותו הרב רבי אליהו, אומר לו, הבן שלך הנשוי בא אליך השבת, נכון? הנה קח 300 שקל שתוכל לקנות בשפע, שיהיה לך בשבת לשמח אותו ואת אשתו. דברים מופלאים, דברים שבצנעה. אז כמו שהוא היה דואג לשני בעולם הזה, אנחנו מתפללים שהוא ידאג ויערה תפילה ממרום גם בעולם האמת על כל הקהילה הקדושה, על כל תושבי השכונה ועל כל עם ישראל, שהקדוש ברוך הוא יחיש לגאולנו ויביא לנו את משיח צדקנו במהרה בימינו אמן. תודה רבה לרב רבי אליהו דיין, רב בית הכנסת שערי דוד. וכאן אני רוצה לשתף את הציבור במשהו קצת אישי. אך תחילה אני רוצה להקדים למאמר בדברי הגמרא. הגמרא אומרת במסכת שבת דף ל עמוד ב', ביקשו חכמים לגנוז את ספר קהלת מפני שמצאו בו סתירות. לא ניכנס לכמה וכמה סתירות, אבל מה שכן, טוב, הגמרא אומרת שמצאו בו פעם אחת כתוב ושבח אני את השמחה, ושיבחתי אני את השמחה. ופעם שנייה שכתוב ולשמחה מה זו עושה. אומרת הגמרא זה סתירה. מתרצת הגמרא, כשכתוב ושיבחתי אני את השמחה, מדובר בשמחה של מצווה, וכשכתוב ולשמחה מה זו עושה, מדובר בשמחה שאינה של מצווה. יש להתעורר כאן קצת ולברר את הדברים.